חשבתם פעם למה אתן כל כך אוהבות סלטים במסעדה? מה זה סך הכל? קצת חסה, ירקות וזהו. אז זהו, שלא זהו. מה שהופך את הסלט, מסלט פשוט שאת מכינה לעצמך בבית תוך כדי שאת מתפעלת את הבית, לבין סלט של מסעדה שאת מתנגד עליו, זה הרוטב. רוטב מקפיץ את הסלט והופך סתם חסה לוואו. היום אני הולכת ללמד אותך להכין 3 רטבים שהם יהיו בסיס שלך לכל מיני סלטים שתכיני. הרטבים יוסיפו גיוון, טעם, עומק לסלטים שלך הכי פשוטים. את תוכלי פשוט לקחת קצת חסה, לשים בקערה, להוסיף רוטב, טיפה עשבי טיבול או איזה ירק, והסלט שלך יהיה ברמה אחרת. את הרטבים את יכולה להכין מראש ולשמור במקרר אפילו כמה שבועות, כך שהם תמיד יהיו נגישים וזמינים ויעזרו לך לשלב סלט בתזונה שלך. בנוסף לזה, היתרון בזה שאנחנו מכינים את הרוטב בבית ולא הולכים לאכול במסעדה או קונים רוטב מוכן, זה שאת כל הרטבים אנחנו נכין על בסיס שמן זית בלבד, בלי להוסיף שמן קנולה, שמן סויה ושמנים לא בריאים אחרים שמוסיפים בדרך כלל לרטבים.